ערב טוב לכל המאזינים, לכל הצופים היקרים שצופים בנו בשידור החי בפייסבוק. אנחנו פה נמצאים בפנמה סיטי, פנמה. בואו נראה שהכל תקין, שהכל עובד. שסם ולי לא יפריעו לנו. אוקיי, יופי, הכל טוב, אפשר להמשיך. אז כולנו פה, כל המשפחה, החברים היקרים, התכנסנו היום בערב פה לשיעור תורה, לעילוי נשמת הבחור הצדיק דוד ישראל בן ורדה, שתחיה לחיים ארוכים וטובים, שתזכה בעזרת השם לרפואה שלמה, לחיים בריאים, שתזכה לראות נחת רוח מכל המשפחה בעזרת השם. אז לפני שנתחיל את הדברי תורה, אנחנו צריכים לדעת קודם כל דבר שכולנו פה ידעו, וגם אנשים בפייסבוק, בכל העולם, שידע את הדבר הזה, שלא לכל בן אדם קוראים צדיק. לבוא להגיד צדיק לבן אדם, זה מדרגה מאוד גבוהה. אנחנו רואים שכל השבטים, לא נתפס עליהם שם של כינוי של צדיק. למי קוראים צדיק? לאחד. למי קראו צדיק? תומר הצדיק? ליוסף הצדיק. למה? יוסף, הוא היה לו את הניסיון של אשת פוטיפר, שזה היה פרשת השבוע, פרשת מקץ, כל העניין של הבריחה של יוסף הצדיק, כמו שדיברנו מוטי ביום שישי, כן? הבריחה של יוסף מהניסיון של האישה, זה עשה אותו צדיק. וזה ניסיון מאוד קשה, הייתה מאוד יפה האישה הזאת. אז מי נקרא צדיק? אדם שיש לו את הניסיון הזה. אז דוד ישראל עליו השלום, היה לו תקופה מסוימת שהוא היה בארץ, נכנס לישיבה ולמד, ועשה שם שטייגן כמה חודשים טובים בגמרא, ועלה והתעלה. וכשאמרו לי, שעומר אמר לי שהוא נמצא שם, אני חשבתי, אני אראה אותו כמו שראיתי פה בפנמה, אני אבוא אראה אותו כמו שהוא היה פה, לא? בעבודה והכל. ותשמעו רבותיי, פתאום אני מגיע, אני רואה איזה בן אדם עם שכינה על הפנים שלו. ממש, לא שכינה, כן? שכינה. שכינה על הפנים שלו, קדושה, היה לו עילה קדושה ביותר. וכשדיברנו כמה שעות טובות וכמה פעמים וכמה ימים, הבנתי שבאמת הוא עשה תשובה אמיתית מעומקא דליבה. הוא זכה לחזור בתשובה באמת לאבא שבשמיים. הוא היה אומר לי, הרב, הייתי מתוודה לקדוש ברוך הוא, עושה התבודדות עם השם, יושב עם הקדוש ברוך הוא, מדבר עם הקדוש ברוך הוא לבד, ביני לבינו. רבי נחמן מברסלב כותב בליקוטי מוהר"ן שאדם מגיע למדרגה שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא בינו לבין הקדוש ברוך הוא, שזה נקרא מפרש שיחתו לפני בורא עולם. אומר רבי נחמן מברסלב, זה בבחינת רוח הקודש. לך אמר ליבי, מה זה לך אמר ליבי? דוד המלך אומר, הלב שלי מדבר איתך הקדוש ברוך הוא. כשאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא כמו אבא שמדבר עם הבן שלו, אומר רבי נחמן, זה כמו מדרגה של רוח הקודש. אתם מבינים? עד כדי כך. זה מדרגה אחת. אבל מה המדרגה הגבוהה ביותר? המדרגה הגבוהה ביותר זה כמו דוד המלך. דוד המלך כביכול חטא לקדוש ברוך הוא. מה הוא אמר לנתן הנביא? חטאתי להשם. אני עושה תשובה, זהו. שאול המלך אמר לשמואל, לא, בוא איתי נשתחווה. דוד המלך, אני אמר, אני חוזר בתשובה לקדוש ברוך הוא. אני יודע, יבואו צרות, בעיות, בלגנים, בחיים. אני עשיתי תשובה, הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה, אני מתחרט, אני מצטער. זה הדבר הכי גדול שיש בעולם. בורא עולם רוצה שאדם יחזור בתשובה באמת, לכבוד אבא שבשמיים. זה מה שבורא עולם רוצה. זה שבן אדם יש לו יצר הרע, והוא נופל ליצר הרע, והוא נופל בתאוות וביצרים וכו' וכו'. בורא עולם יודע מה יש בלב של כל בן אדם. האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. מה זה לבב? לכל בן אדם יש מידה מסוימת של יצר הרע. אדם שיש לו יצר רע גדול ביותר בכל הקשור לתאוות הניוף, מה שקשור לתאוות אנשים, אז גם בהתאם הנשמה שלו היא גבוהה ביותר. ולכן בורא עולם יש לו הרבה הרבה סבלנות לכל אחד בדור שלנו. כי בורא עולם יודע שכל נשמה שיש לה יצר רע גדול היא נשמה קדושה. וזה לא חיזוק, זה האמת. דוד סיפר לי כמה הוא היה מדבר עם השם, כמה הוא הצטער, כמה הוא רצה לחזור בתשובה. ובאמת, עשה תשובה אמיתית. ומה הראיה לכך? דיברנו ביום שבת על זה, מי שהיה. הראיה לכך היא פשוטה.
הרי כל מעשה שנעשה בעולם הזה, הגמרא אומרת, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. באותה תקופה שהיינו ביחד, נסענו לירושלים עיר הקודש, והגענו לכותל המערבי, התקשרתי לאחד התלמידים שלי עובד במנהרות של הכותל, אמרתי לו, יש לי פה צדיק מפנמה, אני רוצה שתכניס אותנו לקודש הקודשים, למקום הכי מקודש בעם ישראל, הכי קרוב לאבן השתייה. ובאמת נכנסנו ועשינו את התמונה שם בקודש הקודשים, והנה היה הקדוש ברוך הוא אומר, דוד, אתה הגעת עד לאבן השתייה. מה זה אבן השתייה על פי הקבלה? אבן השתייה על פי הקבלה זה ברית הקודש, זה היסוד. כי כמו שאי אפשר לבנות שום דבר בעולם כמו בניין וכיוצא בזה בלי יסודות, ככה גם העולם אי אפשר לבנות אותו בלי מה? היסוד. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. חייב שיהיה יסוד לבריאת העולם. ומה זה יסוד לפי הקבלה? אומר רבי שמעון בספר הזוהר, היסוד מה זה? זה אבן השתייה. אז בורא עולם נתן סימן, דוד הצדיק, דוד ישראל הצדיק הגיע עד לאבן השתייה, עד ליסוד, עד לקודש הקודשים. בעוונותינו הרבים הוא נלקח מאיתנו, הצדיק הזה, ובעזרת השם הדברי תורה שנאמר היא רצון, שזה יהיה לעילוי נשמתו, שיהיה לו נחת רוח, שיעלה מעלה מעלה בעזרת השם. בזכות הרבים, בזכות כל הזיכוי הרבים שעושה מפה מפנמה לכל העולם כולו, ובעזרת השם גם הספרים של קית אצל המלחמה בספרדית, שברוך השם יש 1,000 ספרים שהם בדרך גם לפה וקרוב, שזה גם יהיה לעילוי נשמתו, שתהיה נשמתו מנחתו, בגן עדן העליון בעזרת השם. טוב רבותיי, לפני שנתחיל את כל הנושא של יוסף הצדיק, שזה בעצם כל הפרשיות האלו, התחלנו פה, דיברנו לפני כמה רגעים, שידוע, הגמרא אומרת שהשכינה מעולם לא ירדה 10 טפחים. השכינה הקדושה נמצאת בגלות, אבל יש גבול מסוים איפה השכינה הקדושה יכולה לרדת למטה. מה זה למטה? למטה זה השפלות, העולם הזה. העולם הזה זה עולם העשייה. השכינה יש לה גבול מסוים. מתחת 10 טפחים לא יורדת. אבל מתי היא כן יורדת? אומרים בעלי החסידות, בחג החנוכה השכינה הקדושה יורדת מתחת 10 טפחים. ואיפה זה? בחג חנוכה. חג חנוכה. בגלל שבחג חנוכה אנחנו מדליקים את הנרות והשכינה הקדושה יורדת לברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, להדלקת נרות, השכינה הקדושה יורדת מתחת 10 טפחים. מה זה אומר? זה אומר דבר גדול ביותר. אדם שיודע לנצל את המומנטו של חג החנוכה, את האור הגדול של חג החנוכה. מי שיודע לנצל, אז הדבר הזה יכול להביא אותו לידי דברים גדולים. וזה דבר שאנחנו חייבים לקשר אותו לדוד ישראל, עליו השלום הצדיק. כתוב, שמעו עמים מרגזון, חיל אחז יושבי פלשת. אז נבהלו אלופי אדום. מה הפירוש? התורה הקדושה אומרת שהיה קריעת ים סוף, עם ישראל יצאו ממצרים, עם ישראל עושים רעש בכל כדור הארץ. כמו היום, כרגיל, לא? עושים רעש בכל מקום. איפה שיש יהודים, יש בלגן, יש רעש. כמו שהגמרא אומרת, מסכת שבת, שעם ישראל נמשלו לעץ צלף. למה? שהוא ממהר להוציא דברים. כך אומרת הגמרא, זה עם ישראל. כמו עץ צלף. ועם ישראל הם עזים שבאומות העולם, ואלמלא התורה שהייתה מרגיעה אותם, היו הולכים ומחריבים את העולם לתוהו ובוהו. למה? מרוב שעם ישראל יש להם אנרגיות חזקות. מה ההבדל בין הגוי לבין היהודי? זה כמו שתיקח עכשיו פורד פיאסטה, רואה איזה אוטו עם נפח מנוע 1,100, 1,200, ותיקח עכשיו נפח מנוע 6,500, מה ההבדל? זה 3-4 טורבו, זה מטוס, אתה מבין? זה היהודי. נפש, רוח, נשמה, זה כבר 3 טורבו, אתה מבין? זה לא רק נפש. הגוי הוא סוחב בעלייה, אתה יודע, זה האנרגיות שלו פה בהתאמים. גם פה הגויים, המוח שלהם לא מתפקד טוב. הנה השבוע היה לנו סיפור מאוד מצחיק. גוי פרץ לאיזה אוטו פה, שבר את החלון, והוא, מה הוא שבר את החלון? בשביל לגנוב. עכשיו לכאורה, גוי שרוצה לגנוב, מה הוא גונב? הוא אומר הצדיק, מה הוא מחפש? כסף, פלאפון, משהו יקר שווה, את הגניבה, לשבור את החלון, שווה. מה הוא גנב? הוא גנב את התפילין. זה נקרא גנב חמור. זה משהו מיוחד, אין דברים כאלו, זה רק בפנמה אני חושב דבר כזה. גנב חמור, זה יש לו רק נפש, אתה מבין? יהודי לא ככה, יהודי יש לו נפש, רוח, נשמה. הגמרא אומרת, מסכת שבת, כשגנב הולך לגנוב, אומרת הגמרא מה הוא עושה? הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. זה
כנראה, תמיד, זה גנב מתוחכם, אפילו שהוא גנב, אבל הוא מתוחכם, מה הוא עושה? הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לי לגנוב, אני אכלתי אותה. ריבונו של עולם, שלא יתערור לי באמצע הלילה, ריבונו של עולם, תעזור לי לגנוב כמו שצריך. אתה מבין? גם שהוא גנב, אבל זה יהודי, זה בן של הקדוש ברוך הוא. בן כך הוא בן כך בניים, אבל זה עדיין יהודי. אבל הוא מתוחכם, הוא יודע, אם אין לו סייעתא דשמיא, המוח פועל לו. זה מה עושה? שובר את האוטו, לא יודע לחפש, לא יודע, גונב תפילין. מה יעשה עכשיו בתפילין? יתגייר, יניח אותה, זה גנב חמור. בכל אופן, נחזור לעם ישראל. בוא נחזור לעם ישראל. נפש, רוח, נשמה, קדושה שאין כדוגמתה. זה בעצם ההבדל בין הגויים לבין היהודים. הגויים שמעו עמים מגזו, נחיל אחז, יושב פלשת, וואו, מתפעלים, שומעים בכל החדשות בעולם, לא יודע מה, עם ישראל יצא ממצרים, מלחמת עמלק, מנצחים את כולם, מה זה עשה להם? כלום. נאדה, גורנישט, שום דבר. זה היה כמו בבית בזמייזיס, סיפור היה להם, נעלם כמו שהיה. אחד היה שבאמת כל מה שקרה לעם ישראל השפיע עליו. מי זה היה? יתרו, יפה, אריאל הצדיק. וישמע יתרו, אומר רש"י, מה שמועה שמע ובא, למה הוא התגייר? זה היה כהן של העבודה זרה, אתה מבין? בוא תיקח את הבישוף הכי גדול, שהוא בתומה הכי גדולה בעולם של עבודה זרה, אבל זה לא סתם. פעם עבודה זרה היה ברבושקה מדברת לך. אומרת לך, תעשה ככה, אל תדאג, יהיה לך היום בביזנס, אני מבטיחה לך, כן. זה היה ממש ממש עבודה זרה רצינית. אז אחד היה שמה קרה לו, אפילו שהוא היה כהן לעבודה זרה, הוא שינה את הכל, שינה את החיים שלו. מי זה? יתרו. מה הוא שמע? אומר רש"י, מלחמת עמלק וקריאת ים סוף. מה ההבדל בין יתרו לבין שאר אומות העולם? אז אמרנו בדרך אריאל ועומר שנסענו, כתוב, טוב ללכת לבית האבל, מללכת לבית המשתה. באשר הוא סוף כל האדם, והחי ייתן אל ליבו. לכאורה מה שאלנו, שאלה פשוטה. למה כל אריכות? הרי התורה אין בה מילה מיותרת. תכתוב, טוב ללכת לבית האבל, מללכת לבית המשתה. באשר הוא סוף כל האדם, וזהו. ויתן אל ליבו. מה זה והחי ייתן אל ליבו? הרי הגמרא אומרת, לא במתים דיברה התורה. התורה לא מדברת באנשים מתים, התורה מדברת באנשים חיים. מה זה והחי ייתן אל ליבו? מה זה והחי? לא צריך לכתוב והחי. והאדם ייתן אל ליבו, מה זה והחי? אלו אומרים בעלי המוסר יסוד גדול. יש בן אדם, בתכלס, הגוף שלו חי, הוא נושם, אוכל, שותה, אין בעיה, הוא מתפקד. אבל בפנימיות, בלב שלו הוא מת. המערכת של ההרגשים שלו מתים. אז הוא עושה את הכל כמו איזה רובוט, אוכל, שותה, קם בבוקר כדי לאכול, לאכול, הולך כדי לעבוד וכו' וכו'. האור החיים שלו הוא בעצם סביב דבר אחד, העולם הזה, כמו הגוי בעצם. אז ההרגשים שלו, מה קורה להם? הם קבועים, אין לו חיות. אז גם עכשיו הוא ילך להלוויה, הוא ילך לבית האבל, הוא תמיד יחפש איך הוא, מה? בורח מהאמת, בורח מהמציאות. הוא בורח ממה לבוא להתמודד עם האמת מול העיניים שלו. אז הוא מסיח את דעתו. אבל, אומר שלמה המלך החכם מכל אדם, אבל, זה לא עובד ככה. אדם חכם שמגיע לבית האבל, מה הוא צריך לעשות? אדם חכם שיש לו חיות בלב שלו, שהוא לא בית הרגשים שלו, אומר, וואלה, תראה מה זה, סוף האדם, איפה הבן אדם הולך? הוא לוקח לעצמו, אמרתי, תראי אותי, תקחי מוסר, קח לעצמך מוסר, תראה מה קרה פה, תראה איזה זעזוע, תראה איזה דבר היום ונורא, אל תחליק את זה ככה, אל תעביר את זה ככה, תראה מה הדבר הזה אומר לעצמך, בתור משפחה, בתור חבר, לא משנה מה, קח אצלך ללב, איך מפה אתה מתחיל לשנות את החיים שלך, או שאתה ממשיך, אתה ממשיך בחיים שלך לזרום כמו שהם. זה אומר שלמה המלך, החי ייתן אל ליבו. לא כל בן אדם יכול לקחת בחיים שלו דברים שקורים, לא משנה אם זה עם עצמו, עם המשפחה, חברים, סובבים, או בכל כדור הארץ, בכל העולם. אבל אדם שיש לו חי, הלב שלו חי, נושם, כל דבר הוא מחפש, מה שהם רוצים ממני, מה שהם אומר לי. זה רבותיי ההבדל בין אדם שהוא חי, יש לו הרגשים בלב, לבין אדם שמה? ההרגשים שלו מתים. וזה ההבדל בין יתרו לבין אומות העולם. יתרו שמע, הוא לא שמע ואמר וואו, וואו, או בכה, וואו, איזה כואב זה המשפחה. יתרו לא היה מזויף, יתרו היה אמיתי, תכלס. הוא שמע, הוא יודע יש בורא עולם, הוא ראה דברים חבל על הזמן שחזקו אותו, הוא עשה צ'יינג', הוא עשה שינוי. וזה רבותיי היה הבחור הצדיק, דוד ישראל.
דוד ישראל, שהוא התחיל להתחזק ולחזור בתשובה, הוא הגיע למדרגה כזאת שהוא אומר לי, הרב, אני מפחד לחזור לפנמה. אמרתי לו, מה עכשיו אתה מפחד? מה חזר בפנמה? יש לך פה ים, מקום, משפחה, בן פורת יוסף, ישיבות, כוללים. יום שישי פה למדתי, טענו, גן עדן, נכון? אריאל אמר לי, בוא תראה איזה מקום. ישבתי שם, אם לא היית מזכיר לי, לא הייתי זה. לא הייתי לא להבין. איזה כיף ללמוד פה. מזגנים, ספרים. הוא אומר, לא רוצה לחזור. למה? הוא אומר, אני מפחד על העיניים שלי. אני רוצה לשמור על העיניים שלי. רבותיי, אתה יודע כמה זמן לוקח לבן אדם להגיע למדרגה שהוא שומר על העיניים? בישיבה שאנחנו למדנו, זה 5-6 שנים לוקח להגיע למדרגה כזאת שאתה מפחד על העיניים שלך לעבור, עלות הטור אחרי לבכם ואחרי עיניכם. מי יכול להגיע לכזה מדרגה בכמה חודשים? אלא אומר הרי הקדוש, זה ההבדל בין דוד המלך לבין אברהם אבינו. אברהם אבינו כתוב, אברהם זקן בימים, בכמה הוא היה אומר? 175. דוד המלך, 70. איך אומר הרי הקדוש, זה 175, זה 70, שתיים זקנים בא בימים, איך אתה יכול להגיד את הדבר הזה? אי אפשר להגיד זקן על גיל 70 וגם על 175. אומר רבנו הרי, דוד המלך ב-70 שנה עשה מה שאברהם אבינו עשה ב-175 שנה. יש אנשים שיש להם יצר רע גדול, אז שהם עושים איזו השתדלות לעבודת השם, הקדוש ברוך הוא מה עושה להם? עושה להם על העתיד. הוא מחשיב להם הרבה שנים, כאילו כבר מה? הגיעו למדרגה גבוהה. יש קונה עולמו ב-70 שנה, ויש קונה עולמו בשעה אחת. אמר רבי הקדוש בגמרא, מסכת עבודה זרה, אשריהם בעלי תשובה, שקונים את עולמם ברגע אחד. זה המדרגה שהנפטר עליו השלום הגיע אליה, כי אדם שמגיע ליראת שמיים כזאת, שאכפת לו משמירת העיניים, אז זה נקרא רבותיי צדיק. המדרגה של אדם צדיק, זה ככל שהוא מתקדש בעיניים שלו. תבוא תגיד צדיק זה בבסלי, מי שיש לו ג'לביה. אומר רבי חיים ויטל בספר שער מאמרי רשבי על מה שכתוב בפסוק, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. אומר רבי חיים ויטל המערכו שהיה קודש קודשי בשם רבנו ארי, למה כתוב ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ? צריך טוב, ועמך כולם צדיקים ירשו ארץ. מה זה לעולם? תשמעו רבותיי איזה יסוד גדול. אומר רבי חיים ויטל, זה כמו שאתה עכשיו מדבר עם חבר שלו, נכון? נגיד הוא מדבר איתו עכשיו והוא לא מתאים לו משהו בביזנס, אז איך הוא אומר לו? לא, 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 לעולם, לא משנה מה תגיד לי, זה לא ילך ככה. אתה רוצה שזה ילך? זה רק ככה, נכון? יש סלנג כזה, לעולם, לא משנה. לא משנה מה, זה ככה. אומר רבי חיים ויטל, זה הכוונה. ועמך כולם צדיקים, מתי תגיד צדיקים? שהם אבות, רבנים גדולים, אתה יודע, כל היום סגורים, איזה מערה, לא. לעולם, מה הפירוש? לעולם, לא משנה איזה התחזקות האדם היהודי מקבל על עצמו לכבוד אבא שבשמיים, בשמירת הברית, בשמירת העיניים, מה שהוא יכול לפי המדרגה שלו, לעולם, בין התחזקות גדולה, בין התחזקות קטנה, כבר זה עושה אותו בשמיים לאדם צדיק. תראו מה זה. ועמך כולם צדיקים לעולם, בין התחזקות קטנה, בין התחזקות גדולה, כבר זה עושה אותך צדיק בעיני הקדוש ברוך הוא. וכבר אומר רבי חיים ויטל, ירשו ארץ. מה זה ירשו ארץ? הם יורשים את הארץ העליונה, שזה המלכות שמשפיעה את השפע של הפרנסה רבותיי בעולם הזה. וזה מה שרבותיי היה בדוד הצדיק. דוד הצדיק זכה לחזור בתשובה, והיא רצון של דברי תורה שאנחנו אומרים, וכל הזיכוי הרבים שנעשה, שזה יהיה לילוי נשמתו, שיהיה בעזרת השם בגן עדן העליון. תגידו אמן. רבותיי, אנחנו רואים פה כמה נקודות מאוד חשובות, ואחרי בעזרת השם נעשה את הקדיש לילוי נשמתו, יש פה כמה נקודות מאוד חשובות, שחשוב מאוד ללמוד בו ולקחת את זה איתנו, כי זה דברים שחבל, עוברים. כבר פרשת מקץ, אחרי זה מגיעים לשובבים, ספר שמות וכו'. כל העניין של יוסף שפרשת השבוע, יש פה יסודות גדולים ביותר שצריכים ללמוד אותם טוב טוב. אנחנו ניקח כמה נקודות. אחד מהדברים שאנחנו רואים בפרשת וישב, אחרי שהשבטים מוכרים את יוסף לישמעאלים במחיר של זוג נעליים, כל אחד מהשבטים קנה זוג נעליים בכסף שהם קיבלו. דרך אגב, צריך גם לשאול את השאלה, למה דווקא נעליים? כי נעליים, כמו שדיברנו, זה עניין של הרגליים. והרגליים, כל מה שקשור לרגליים, זה עניין של מה אומר? עניין של הפרנסה, ברית ופרנסה. זה דבר שתזכירו לי בסוף השיעור,
נראה איך זה קשור, כן? אז השבטים הקדושים הולכים, רצו להרוג אותו, ראובן אומר, לא, חס ושלום, מה תעשו את זה? מה תעשו? תזרקו אותו לאיפה? תזרקו אותו לבור. ראובן הולך לעשות תענית בסקו, בתעניתו, מתפלל, ואז התורה הקדושה אומרת מה? וישוב ראובן, איך כתוב, נו? וישוב ראובן אל הבור, והנה אין יוסף בבור, ויקרא את בגדיו. למה? ראובן הוא היה בכור ממי? מאיזה אמא? מלאה. הוא אומר, מה זה? עכשיו יגידו, תראה, זה בכור? תראה מה זה. איך תחזור לאבא שלך ליעקב אבינו? מה תגיד לו? איפה יוסף? אתה הבכור, אתה אחראי. יהודה, באמת, אין חינמי, הוא עשה את כל הבלגן שם, אבל ראובן הוא הבכור. אז ראובן חוזר אל הבור, אין. הלך יוסף. הוא קרא את הבגדים שלו, וישוב אל אחיו, ויאמר הילד איננו, ואני, אנה אני בא. איפה אני בא עכשיו? איך אני עכשיו חוזר לאבא שלי, ליעקב אבינו, ויוסף לא איתנו, ואתם רוצים להגיד ששחט אותו, אכל אותו חיה רעה, ואתה מביא לו את הכותנת, איך אני... תחשבו, בוא נחשוב קצת. בן אדם במשפחה, בן, אצל האבא. ועכשיו, הוא יודע, האבא לא אוהב משהו מסוים. הוא יעשה כל מה שבעולם לא לצייר את אבא שלו, נכון? הוא לא רוצה לבאס את אבא שלו, הוא רוצה שאבא שלו ישמח ממנו. הוא רוצה להיות כביכול הגאווה של אבא שלו. איך ראובן עכשיו יבוא לאבא שלו ואין יוסף? מה, איפה האחריות? איפה האחריות? זה הפשט. אומרים בעלי המוסר, רבותיי, ואפשר גם להכניס עוד כמה דברים, מה שאמרו בעלי המוסר, יסוד גדול ביותר. מי זה ראובן? ראובן זה כל אחד מאיתנו, כל יהודי. לכל בן אדם מגיע היום שהוא צריך לחזור לאיפה? לבור. מה זה הבור הזה? הבור זה הקבר. ואז רבותיי תשמעו איזה יסוד, אריאל הצדיק, איזה יסוד חזק ביותר. בן אדם רבותיי מגיע ליום המוות שלו, הוא מגיע לקבר שלו והנה אין יוסף בבור. מה זה יוסף? התורה הקדושה אומרת, הילד איננו. מה זה הילד? הילד זה הנערות. זה התקופה של מה? ימי הנערות, זה התקופה של האש, של היצר הרע, הגדול ביותר של שמירת הברית. חטות נעוריי ופשעיי, אל תזכור. למה כתוב חטות נעוריי? למה לא כתוב חטות בגרותי? מה זה נעוריי? עיקר החטאים והיצר הרע זה בנעורים. כשאדם מתחיל להיות לו חמימות ופייר ואש לכל מה שקשור בתאוות אנשים. אז ראובן, רבותיי, זה כל יהודי שמגיע לבור. מה הוא אומר? חשבון נפש. יוסף. מי זה יוסף? יוסף זה מידת היסוד. מה עם הברית שלי? תגיד לי, אני תקרנתי את הברית בכלל? שמרתי על הברית בחיים שלי? אני מגיע לבור, והבור ריק. אין בו מים, נחשים והרכבים יש בו, אבל מים היסוד. ואני, אנה אני בא. רבותיי, תשמעו איזה יסוד גדול ביותר. מה שאנחנו הולכים פה להגיד, זה יסוד של כל התורה כולה, של כל החומש, תורה, נביאים, כתובים, וזה דברים שמפורשים פה, שחור הגבי לבן, בפשט, לא קבלה. רשי, חומש, תראו מה הוא אומר פה. תראו, התורה הקדושה אומרת לנו שפה, אחרי זה יעקב אבינו שומע, שהאחים אומרים לאבא שלהם, אבא, זה הכותנת של יוסף, תראה, אם זה הכותנת שלו, חיה רעה חלטאו. מה יעקב עושה? יעקב אבינו מתנחם או לא? אתה אומר, לא מתנחם. מה התורה הקדושה אומרת? התורה הקדושה אומרת, ויקרא יעקב סמלותיו, וישם שק במותניו, ויתאבל על בנו ימים רבים. אומרים רבותינו עליהם השלום, שהשכינה הסתלקה מיעקב אבינו. למה השכינה? אין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה של מצווה. אתה לא שמח? אין שכינה. איך היו הנביאים בספר מלכים, בכל הנביאים, גם שאול בנביאים, מה פירוש? הנביא שם מספר שכל הנביאים היו הולכים עם כלי נגינה, תופפים, כינורות, דברים, מתנגנים, מנגנים, כולם מנגנים. למה? כי בשביל לקבל רוח הקודש, הם היו עושים שמחה. אם האדם לא בשמחה, הוא לא יכול להיות בחיים ברוח הקודש. רוח הקודש זה מדרגה הכי גבוהה שיש בעבודת השם, בתורה, ביראת שמיים. אתה לא יכול להגיע למדרגה של רוח הקודש בלי שמחה. אז הנביאים פעם, איך היו מגיעים לרוח הקודש? הייתה שמחה. הידי השמחה אמרו, מה, שאול הוא בנביאים? שאול הוא לא מהנביאים. פתאום רואים אותו, מגיע עם חלילים וזה. כי מה הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל? הנה, תמלוך אותו, הוא יהיה עכשיו מלך. פתאום הוא קיבל סוג של רוח הקודש על ידי כל הנביאים.
יעקב אבינו מסתלקת ממנו השכינה. למה? הוא מתאבל על בנו, על יוסף. איפה יוסף? איפה הבן שלי? רבותיי, בוא נשאל שאלה פשוטה ביותר. כמה צדיקים היו בעם ישראל שלא רק איבדו ילד אחד, כמה איבדו? אריאל? 10, 7. חנה אמרה, ריבונו של עולם, אברהם אבינו הקריב כמה ילדים. נו? חבר'ה, תתעוררו. כמה הקריב אברהם? 1. את מי? יצחק. אני אומרת חנה, הקרבתי כמה? 7 הקרבתי. חנה, היא הייתה אחרי אברהם אבינו. כמה צדיקים בשואה מסרו את נפשם על קידוש השם? מי? רבי יוחנן, כמה ילדים איבד? 10. הוא היה הולך עם, עם השן הזאת, עם מנחם אבלים. כאילו מה, התנאים היו מתנחמים בעבודת השם. רבותיי, יעקב אבינו, תשמעו איזה יסוד, לא מתנחם. וזה יעקב אבינו, זה לא בן אדם תנה. זה בן אדם שהקדוש ברוך הוא היה מדבר איתו. כמו שאנחנו מדברים, בורא עולם היה מדבר איתו, מתגלה לה בחלום. יעקב אבינו, הנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים, בוא. אומרים רבותינו, עולים לכיסא הכבוד, רואים דיוקן של יעקב אבינו, חקוק בכיסא הכבוד, יורדים. וואלה, זה אותו בן אדם למעלה, מה קורה פה? הורים, הבן אדם למטה, הוא גם למעלה, בכיסא הכבוד. איזה מדרגה, איזה קדושה. הולך יוסף, יעקב אבינו, אין לו חיים. צריך רבותיי, דבר שצריך לתת לב על זה, למה זה ככה? אלא צריך לדעת יסוד גדול. בשביל לבוא להבין את זה, אנחנו נקרא פה את רש"י, פשט, מחומש. למה בעצם יעקב אבינו היה בצער גדול, לא מתנחם, לא מוכן להתנחם, עד שיוסף לא חוזר, אין לו כלום, אין לו שמחה, אין לו רוח הקודש הורה עליו, מאבד את הכל. למה? כי אין לו את יוסף. ידוע שיעקב אבינו היה אצל לבן. כמה זמן הוא עבד אצלו? 7 שנים בעבור לאה, 7 שנים בעבור רחל, ועוד עשה שם ביזנסים, נקודים, עקודים, ברודים. הקדוש ברוך הוא עשה לו ניסים ונפלאות, מקצת נהיה לו הרבה. ואיך אנחנו אומרים בברכת המזון? בכל, מכל, כל. אברהם, יצחק ויעקב. כולם נהיו עשירים. גם יעקב אבינו נהיה עשיר. אוקיי. אז מתי שנולד יוסף, מה קורה? מתי שנולד יוסף מרחל, התורה הקדושה אומרת, נשמע, אומר לחמיו, חמי היקר, עם כל הכבוד, אני מכבד אותך, אבל אני חייב ללכת מפה. אמר, איפה אתה הולך? בוא, תשאר פה, משפחה כולם, ביחד. אמר, לא, אני חייב ללכת. למה? אז כתוב במדרש רבה, ברגע שנולד יוסף, ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף, שמעו טוב, כיוון שנולד שטנו של אותו רשע, השטן של הרשע, עשיו, של השטן, שזה שרו של עשיו, נולד. אתם שומעים רבותיי מה אומר רש"י? השטן של עשיו נולד. מי זה השטן של עשיו? נו, יוסף. יוסף הוא השטן של עשיו. מה אומר יעקב? ויאמר יעקב אל לבן, שאלכני ואליך. שחרר אותי, אני לא יכול להישאר פה עם מי? עם יוסף הצדיק. למה? כי יוסף הצדיק זה מידת היסוד. מידת היסוד חייב לשמור אותה. אי אפשר להשאיר את היסוד אצל הקליפות, אצל לבן הארמי, המחשף הזה. כתוב שהוא היה יותר גרוע מבלק בן ציפור, מבלעם הרשע. זה היה אבא של המחשפים, הלבן הזה. הוא מסוכן ביותר. אז ברגע שנולד יוסף, חייב לברוח מבית לבן. עכשיו אנחנו נבוא, רבותיי, נבין למה יעקב אבינו לא מתנחם. ויקיר אותה, ויאמר, כתונת בני, חיה רעה, חלתהו, טרוף טורף יוסף. ויקרא יעקב סמלותיו, והיה סמסק במותניו, והתאבל על ימים ימים רבים. עכשיו תגידו לי אתם, רבותיי, מה הפירוש חיה רעה, חלתהו? מי יכול להגיד לי? נו, מה פשט? מה זה חיה רעה? מה פשט? עומר, מה זה חיה? שאכלה אותו נמר, נכון? מה הפשט בתורה? מה זה חיה רעה? אריה. לירן, מה זה חיה רעה בפשט? מה אתה מבין? חיה, טורפת, לא? פשט, אתה גם מבין? בוא נקרא מה רש"י כותב. אומר רש"י, רש"י זה פשט, זה לא מקובלים. פשט, בחומש. פשט רש"י חומש. אנחנו בפשט, לא בקבלה. פשט. אומר רש"י, נצנצה בו רוח הקודש ביעקב אבינו, סופו שתתגרה בו אשת פוטיפר. ולמה לא גילה לו הקדוש ברוך הוא וכו'? אומר רש"י הקדוש, כי הקדוש ברוך הוא לא רצה לגלות כדי שכל סיפור יציאת מצרים יתחיל פה. אז הוא לא גילה לו. אבל מה רוח הקודש אומרת? חיה רעה חלתהו,
נצנץ ביעקב רוח הקודש שמתגרה בו אשת פוטיפר. מי זה החיה הרעה הזאת? יעקב אבינו אומר, זו אשת פוטיפר. הוא הרגיש ברוח הקודש שמה? יוסף הולך לרדת למצרים. הולכים לטרוף אותו החיות. מי זה החיות? החיות זה לא החיות של הנמרים והעריות, זה הגויה הזאת. אם יוסף נופל עם הגויה, נגמר הסיפור של עם ישראל. אנחנו אומרים בפרשת מקץ, ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות אמה. אומר המדרש תנחומה, יוסף, בגלל שהוא ראה את יעקב אבינו, הדמות של יעקב אבינו, כמו שהגמרא בסוטה, דף למדי עמוד ב' אומרת, הוא ראה את הדמות של יעקב אבינו, אומר, אבא שלי, אוי ובוי, אם אני עכשיו נופל עם הגויה הזאת, יש כמה אבנים באבני האפוד, 12 השבטים, אחד מהם מי זה? יוסף, אם אני עכשיו נופל איתה, אני לא מופיע במה, ב-12 האבנים של החושן, של הכהן הגדול. הם מוחקים אותי משם, קנסל, עושים לי קנסל מה-12 השבטים. יוסף מפחד, לכן יוסף לא שמע אליה להיות אצלה, אומר רש"י, לשכב איתה פה בעולם הזה. לשכב אצלה פה, להיות אימה לעולם הבא. אומר רש"י, גם במדרש תנחומה, שכל הבעל הגויה מלפף את אותו ומליחה אותו לגיהנום. יוסף הצדיק, רבותיי, ניצל מאותה גויה. אבל יעקב אבינו, רבותיי, תשמעו איזה יסוד גדול שאין כדוגמתו. יעקב אבינו אומר, תשמע, יש לי 12 שבטים, כולם קדושים, יהודה בא מיהודה, מלך המשיח, משיח בן דוד. משיח בן דוד, יש יותר גדול ממשיח בן דוד? כולם מחכים למשיח בן דוד. אבל רבותיי, יעקב אבינו לא מוכן להתנחם, הוא אומר, תשמע, הכל טוב ויפה, שבטים, כל הספירות, נצח, חוד, גבורה, תפארת, הכל זה יפה. בתכלס, אם אין את היסוד, אין נכחיים, לא שווה שום דבר. זה רבותיי, יעקב אבינו לא מוכן להתנחם, אין שום פשרה פה. למה? טרוף טורף יוסף, חיה רעה חלתהו, אוי ובוי אם יוסף הולך ונופל עם אותה גויה, נגמר הסיפור שלנו. למה? כי יוסף זה כמו האבא של מידת היסוד. שרה אמנו ירדה למצרים, מה היא עשתה? היא שברה את התאווה של הניוף, בשביל מה? שכשעם ישראל ירדו למצרים, יהיה להם יותר קל. מי שבר את התאווה של הניוף במצרים, שזה ממת את שערי תומה? יוסף הצדיק. בן פורת יוסף, בן פורת, עלי עין. בנות צעדה, עלי שור. אומרים רבותינו שהבנות במצרים היו עומדים על החומות וזורקות את העגילים של זהב, נזמים של זהב, רק זורקות. רק תיתן לנו איזה חיוך, תסתכל עלינו, יעני, איזה יפה, דוגמן. לא, יוסף שומר על העיניים. ורבותיי, מה כוח הסגולה שיוסף זכה מהדבר הזה? יוסף הצדיק נהיה הבן אדם, לא העשיר, הבן אדם ששולט בכל הכסף שבעולם. וכל הארץ באים לשבור אל יוסף מצרימה. מפה אומרים רבותינו, שכל מי שיש לו ניסיון של תאוות הניוף, יצר הרע של בחורה שבאה עליו, קולמביאנית ונצואלנית, לא יודע מי, לא משנה, באה חיה רעה לטרוף את הנשמה שלך בתור יהודי, ואתה אומר, השם יתברך, אתה לא יודע, אני כולי אש, פייר, ברנר, לא יודע מה, עכשיו הקדוש ברוך הוא, אני לכבודך, אבא שבשמיים, מקריב את התאווה הזאת. אומר הזוהר הקדוש, זה זוכה למלוכה, זוכה למלכות. מאיפה אנחנו לומדים את זה? יוסף הצדיק. מה קרה ליוסף הצדיק? היה לו את התאווה של מה? אשת פוטיפר. הוא עמד בניסיון, בגלל שהוא עמד בניסיון, רבותיי, מה קרה? זוכה למלכות. הידיים שלא משמשו בה, מה קרה? שמה לו את הטבעת. הגרון שלא התקרב כביכול הצוואר לעבירה, שמו עליו את מה? דברי המלכות, הפה שלא נשק, הריח שלא הריח, האוזניים, כל הגוף שלו, שמו אותו, עשו אותו מלך. למה המלך? בגלל שהוא שמר על כל האיברים וכל מה שקשור לקדושה. זה רבותיי מה שאנחנו לומדים בפרשת השבוע, פרשת וישב. דבר ראשון, שאסור לאדם להגיע לבור, לקבר, ואז להתחיל לבוא, לחזור בתשובה ולחפש איך אני לא תיקנתי את הברית, איך לא שמרתי על הברית, לא, זה לא חוכמה. כי איזה הוא חכם הרואה? את הנולד. החוכמה היא, לפני שאדם מגיע חס ושלום לבור, כי אחרי שאדם מגיע לבור, פיניטו לקומדיה. אתם יודעים מה זה אומר? בספרדית מה זה אומר? אומר? פיניטו. לקומדיה, זה בספרדית? יצא טוב. פיניטו לקומדיה, והאדם נגמר לו הסיפור. למה? אומר הגאון מווילנה,
הגאון מווילנה שהיה בעל רוח הקודש, שהיו באים אליו מלאכים. הגאון מווילנה אומר, תשמע מוקי חזק, משהו חזק ביותר. הגאון מווילנה אומר שביום, ביום ההלוויה, שקוברים את הבן אדם בקבר, באותו רגע שסוגרים עליו, איך זה נקרא? הבלטות האלו. המכסה הזה. גולל, גולל. זה נקרא גולל על פי הלכה. סובדים את הגולל, והאחרון במשפחה של אותו נפטר יצא מהקבר, אומר הגאון מווילנה, יש ארבע צעקות בעולם שלא שומעים אותם. אחד מהם זה הצעקה של הנפטר. אם היו שומעים אנשי העולם את הצעקה של הנפטר, מהפחד היו נופלים ומתים. אומר הגאון מווילנה, מה הוא צועק אותו נפטר? הוא אומר, אוי לי, איך בזבזתי את העולם הזה היקר? איך לא הגעתי לתכלית שלי בעולם הזה? אבל כיוון שהאדם מת, נעשה חופשי, מהמצוות, במתים חופשי. טוב לכלב החי מהאריה, המת. אתה יכול להיות אריה, גבר, גיבור. אבל אם כבר נגמר הסיפור, זהו, יא, אתה לא יכול לחזור בתשובה עכשיו. אם אדם מת, אין. אבל אם הוא כלב, אפילו שהוא כביכול קטן, אבל תחזור בתשובה, תנצל את החיים שלך. תדע מה טוב, מה חשוב, מה עיקר, מה תפל. תדע לדעת לתפוס את החיים שלך, איך אתה מגיע למה? לידי עבודת השם הגדולה ביותר, שזה נקרא שמירת הברית. כי בכל דור ודור יש ניסיון על חודש שבורו עולם שם את הנשמות שלנו. בדור של אברהם הבינו, איזה יצר הרע היה, משה? של מה? מה היו? עובדים? עבודה זרה. היום נביא עכשיו לבן אדם, נביא לו עכשיו בבושקה, אוקיי? הנה, הנה, תראו גם זה, בבושקה. עכשיו שמים בבושקה, נגיד לו, בוא, תשתחווה לזה. הוא יגיד, תביא לי את זה רגע, תביא לי את זה. תעמוד, תעמוד רגע, ואז בום, זורק על הראש שלו. מה אתה משוגע? מי ישתחווה עכשיו לבבושקה, נכון? כאילו בבושקה, זה בובה. מה אתה חמור, מה אני... אולי פנמני כן ישתחווה, לא יודע, צריך לבדוק את זה. הוא אומר, הגנבים החמורים, צריך לבדוק, אולי באמת הם משתחווים. אבל אדם נורמלי, נו, מי עכשיו ישתחווה לחתיכת פסל? הוא יודע שאין בזה כלום. רבותיי, אנשים לפני כמה שנים היו משתחווים לזה. למה? כי זה היה יצר הרע של אותו תקופה. זה העבודה הזרה של אותו תקופה. היום העבודה הזרה של היום, השם ירחם, זה כל הזימה והתועבה 24 שעות. יצר הרע לפגום, לפגום בברית, לפגום ביסוד. ולכן התורה הקדושה אומרת לנו פה, יעקב אבינו אומר, כל הגאולה של עם ישראל תלויה ביוסף. ואם יוסף לא נשמר מחיה רעה שזה יש את פטיפר, נגמר הסיפור, תשמעו את הלשון של המדרש. מי מוריד את עם ישראל למצרים? יוסף הצדיק. מי מכלכל את כל עם ישראל? יוסף הצדיק. מי, בזכות מי נקרא הים? בזכות? למה? הים ראה וינוס. מה זה וינוס? נו, אומרים רבותינו, נס מפני נס. יוסף הצדיק נס. מה זה נס? שרמיים. יוסף הצדיק, מה זה נס? יוסף הצדיק נס מאשת פוטיפר, ברח מאשת פוטיפר. ברגע שהים, השר של הים, ראה את הארון של יוסף מגיע לכיוון הים, מה קרה לו? באותו רגע הוא נקרא לשתיים. מפני מה נס הים? הים ראה וינוס. תודה רבה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מפני מה רבותיי? הים נקרא נס, מפני שראה את מי? ארונו של יוסף. הוא אומר, זה הצדיק הזה ברח, נס, אשת פוטיפר, אני חייב להיקרא. למה? מהכוח של שמירת הברית, השר של הים, רבותיי, מה קרה לו? ברח. יש איזה אחד, צדיק גדול, שקבור בצפת. הוא קבור שם, איפה שאתה יורד, בקבר של הארי הקדוש, לכיוון רבי יוסף קארו. בצד ימין, יש שם כמה צדיקים שקבורים במערה, אם היית שם, בצד ימין, מחבר הספר בת עין. הצדיק הזה, זה אחד מהקדושים ביותר שעלה לצפת, עיר הקודש. מסופר שהוא הגיע לארץ ישראל בספינה, כשהם הפליגו בספינה, באמצע הים, באמצע לב ים, מישהו ראה פעם ביוטיוב איך הספינה מטלטלת בים? מישהו ראה את זה? איך זה נראה? שערה בלב ים, ראיתם אליה ביוטיוב? זה מפחיד או לא? מפחיד, חבל לך על הזמן. בסיפורים אתה אומר, בסדר, הספינה בטח קפצה. לא, זה לא עובד ככה. אני ראיתי ספינה אמריקאית שהייתה בלב ים בשערה. זה שמע ישראל. זהו, זה שמע ישראל למות. למה? הספינה עולה ויורד, כל גל, כמה? 30 מטר? מה זה, אלוקים ישמור. מי זה? מי שבדבר כזה יכול לקבל כיף לב למות עוד לפני שהוא תובע. למה? מהפחד. ככה קרה, רבותיי, בהפלגה שעלו לארץ ישראל, מחבר הספר בתיים. איזה ספינות היו פעם, אומר? לא צוללות של היום. של עץ. זה מכה אחת, בום, אתה שובר את הספינה, שלום על ישראל.
וזה הצדיק הזה, יושב בבטן של האונייה, לומד תורה. כולם למעלה זורקים דברים, בורחים, רצים, צעקות, אנחנו מתים פה בים. כתוב בגמרא, מי נקרא חסיד? המלאכים, עם חטא. מלאכים נקראים חסידים. למה הם חסידים, אומר? אתה יודע למה? אלו שבים כל היום, חסידים. חסידים, מה הם עושים כל היום? דגים דגים, זה חסידים. מתפללים לבורא עולם. למה באה שערה אחת? יאה, הם אומרים, אנחנו מתים. אנחנו חושב מתים. מתפללים מהקדוש ברוך הוא, כמו חסיד, הוא כבר הגיע לצדיק גדול, חסיד, אתה מבין? עכשיו כולם בורחים בספינה, מפחדים, מה יהיה, איך יהיה? והוא יושב, לומד תורה, רגוע בספינה וזה, יורדים אליו, לא, מה קרה לך, כבוד הרם, אנחנו עומדים למות, מה קרה? הוא אומר, הספינה עומדת להישבר, אומר, בסדר, אל תדאגו, בואו נעלה למעלה, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר. טוב, הרב מחבר הספר בת עין, עולה בספינה, עולה למעלה, רבותיי, הוא אומר לרב חובל, תגיד לי, איפה פה התורן? מה זה התורן? איפה שמרימים את הבד הזה. אומר לו, פה, למה? אומר לו, אני צריך לשאול אותי למעלה. אומר לו, מה אתה משוגע? בלי התורן אנחנו עומדים לעוף, אתה רוצה לעלות למעלה? אומר, טוב, אז תוריד אותי למטה, ולא, טוב, טוב, יאללה, תעלה. לא תעלה למעלה, אנחנו נמות. מה אתה רוצה לעשות? אל תדאג, חכה, תראה. רבותיי, מחבר הספר בת עין, עולה בסירה, עולה למעלה, וחוץ מכבודכם, וכבוד האנשים שצפים בשיעור, הוא מוריד את המכנסיים, מוריד את התחתונים, הוא מראה לים את ברית הקודש שלו. איך שהים ראה את הברית קודש שמחבר הספר בת עין, במקום הוא נרגע. וזה סיפור אמיתי לפני 500 שנה של אחד מהצדיקים שלה לצפת. איך יכול להיות? השם ירחם. אומר הצדיק צוחק, אם בן אדם יראה לים את הברית יקפוץ עליו קריש. הבנתי מה לצוחק. חשבת על זה משהו כזה? לא? או משהו אחר? טוב, תגיד לי איך זה מה חשבת. רבותיי, איך יכול להיות דבר כזה? אומר בעל תארת הקודש רבי אהרון רטה, הצדיק הזה שומר על הברית או שתיקן את הברית לגמרי. ברגע שהשר של הים רואה את מי, ברית הקודש, שזה חותם המלך, שם שדאי, נמצא בברית שלנו, שם שדאי. ברגע שהוא רואה את החותם המלך, נרגע, אין דינים, אין צרות, אין בעיות. כל מקום ששורה שם שדאי נאמר ומתקיים באדם, יושב בסתר עליון, בצל שדאי, התלונן. מה פירוש? אומר רזור הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, כל מי ששומר על ברית הקודש, ויש לו שם שדאי בברית הקודש שלו, מה קורה לו באותו רגע? השכינה באה ועושה עליו צל. ואין מי שיכול לבוא ולקרב לאותו אדם ששומר על הברית. למה? כי השכינה הקדושה שומרת עליו. תראו מה זה רבותיי, כוח של מידת היסוד. וזה היה יוסף הצדיק. יוסף הצדיק רבותיי שובר את מלטאות היצר הרע של תאוות הניוף, של פגם הברית, וזה רבותיי הדבר החשוב ביותר שאנחנו לומדים בפרשת השבוע. אני רוצה לסיים בעזרת השם בנקודה האחרונה שדיברנו על זה כבר כמה שבועות, שחיפשנו עוד הרבה תשובות ונעשה קדיש בעזרת השם יתברך. בואו נראה, בארץ זה עדיין זה מאוד מוקדם, אבל יחסית, אבל לפעמים שואלים שאלות. לגבי הנושא של יעקב אבינו, כן, עירית בן חנן כותבת שאנחנו אותו משם משפחה, יופי, ברוך השם, כן, שייכם. רבותיי, יש יסוד גדול ביותר שאנחנו צריכים ללמוד על כל העניין של המלחמה של יעקב אבינו, עם מי? נו, יאללה, בואו נסיים את זה. כולם יודעים, פרשת וישלח, יעקב אבינו רב עם המלאך. מי היה המלאך שזה שרב עם יעקב אבינו? מי יכול להגיד תשובה? מי זה היה המלאך? אתה מתחיל להגיד תשובות. מי היה? פשט. מה אנחנו יודעים? מי רב עם יעקב? מי זה המלאך הזה? שרו של? שרו של עשיו. עומר, אנחנו למדנו שבועיים, למדנו ביחד, אתה כבר יודע את זה. אבל הפשט, מה זה? שרופה של עשיו. אוקיי, בואו נעשה סדר בבלגן. הגמרא מסכת חולין, דף צדיק ב', עמוד א', אומרת מחלוקת. איך נדמה אותו מלאך שבא לריב עם יעקב אבינו? יש מי שאומר שנדמה לו כתלמיד חכם, לפי זה אומר הפירקי דרבי אליעזר, רבי אליעזר בן הורקנוס הגדול, שהיה קודש קודשים, זה היה תלמיד חכם. מי זה היה שרב עם יעקב אבינו? מיכאל המלאך. למה מיכאל רב עם יעקב אבינו? תכף נגיד. ויש מאן דאמר שאומר שנדמה לו כעובד עבודה זרה. אז אותו עובד עבודה זרה, לפי זה זה מסדר. מי זה רב עם יעקב אבינו? שרו של עשיו. השטן בכבודו ובעצמו בא ללחם עם יעקב אבינו. מה התורה הקדושה אומרת?
ויוותר יעקב לבדו. מה הוא עשה? יעקב אמינו שכח את הפחים הקטנים של השמן. איזה שמן זה? אומרים רבותינו, השמן של מה? נרות חנוכה. היה את העניין של נרות חנוכה באותו שמן, הוא שכח פחים קטנים של שמן, עומר הצדיק, שקשור למה? חג חנוכה. בגלל שהוא שכח את הפחים הקטנים של הנרות שמן, מה הוא עשה? חזר בחזרה. ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש אמו. מי זה איש אמו? מחלוקת. יש מנדה אמר, מיכאל המלאך. למה? אומר המדרש אבקיר, ראיתי את זה ביום שבת בספרייה, באוצר המדרשים, אומר המדרש אבקיר, שהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, למיכאל, מה אתה רב עם יעקב? זה בשלנו, מה אתה רב איתו? הוא אומר לו, ריבונו של עולם, אתה יודע, כל מה שעשיתי, שרבתי עם יעקב, זה בשבילך היה. לא עשיתי את זה בכוונה, רק בשבילך. למה? זה מה שהמדרש כתוב. אבל לפי מדרש אבקיר, זה יהיה מובן. המדרש אבקיר אומר, שמיכאל המלאך בא, רב עם יעקב, אבינו עשה איתו פייט. מי ניצח את מי? יעקב ניצח את המלאך. אחרי שיעקב אבינו ניצח את המלאך, אומר לו המלאך מיכאל, תגיד לי, מה אתה מפחד מעשיו שבא לריב איתך? אני הייתי מהשרים הראשונים שברו עולם, עשה בבריאת העולם וחיים כביכול על העולם, אני שליח של הקדוש ברוך הוא מהשרים הראשונים. אותי ניצחת. מי זה עשיו? אתה אוכל אותו בלי מלח. הבנת? אז למה המלאך מיכאל רב עם יעקב אבינו? למה? זה מה שאומר המדרש. כל מה שעשיתי, הקדוש ברוך הוא, זה בשבילך. למה? כי רציתי להראות ליעקב איזה כוח יש לו. הנה, ניצחת אותי? מי זה עשיו? אז הוא אומר לעשיו, אני אוכל אותך בלי מלח. עשיו מתחיל לפחד באמת, למה? הילקוט שימוני אומר שבאו קבוצה של מלאכים. כמה קבוצות? 4 קבוצות. עשיו בא עם 400 איש, פתאום באים קבוצה של מלאכים, אומר הילקוט שימוני, תופסים את עשיו, פעם, נוצ'פך. אוי, מה קרה? אומר, איפה אתה הולך? הוא מתחיל לפחד. אומר, לפגוש את אח שלי. אתה הולך לחבר שלנו? כן, אומר להם. אתה הולך לחבר שלנו? כן. הוא קיבל את הסתירה המצלצלת, אומר, וואי, וואי, איזה חברים שלו, הלך עליי. אם אני עכשיו מתעסק איתו. בקיצור, אומר, הילקוט שימוני התחילו להביא לו מכות, עד שהשכיבו אותו על הרצפה. הלכה קבוצה אחת, עוד קבוצה באו אליו. וואי, מי עכשיו רק שזה לא החברים שלו, גם של אח שלי. גם, בום, סתירה מצלצלת, איפה אתה הולך? ליעקב, אתה הולך לחבר שלנו? ככה, 4 קבוצות. כל 400 איש עם יעקב, כולם התחילו לשקשק, בונה אלו מאפיונרים אלו. כל כמה דקות באים קבוצה של מלאכים, הורגים אותו מכות, כך אומר הילקוט שימוני. אז יעקב אבינו אומר לו, נו מה, איך האנשים ששלחתי אליך, בסדר? הוא התחיל לפחד ממנו, אומר לו, גם בלי המלאכים הייתי מנצח אותך, למה? כי ניצחתי גם את מי? את המלאך. מי זה המלאך? זה המחלוקת. אז אם זה מיכאל, למה זה מיכאל? כי למה הוא הרב איתו מיכאל? כדי להראות ליעקב איזה כוח יש לו. אומר הקדוש ברוך הוא למיכאל המלאך, כיוון שראית מיעקב, ומלאך מיכאל זה אש, ויעקב אבינו זה אש, שנאמר והיה בית יעקב לאש. מהיום אתה תהיה שרו של מי? של יעקב אבינו. ואז אנחנו רואים כל בוקר בתפילה, מיכאל הכהן הגדול, סב אפוטרופוס של ישראל. מה הפירוש? מיכאל נהיה שר אפוטרופוס הסנגור של עם ישראל. למה? בגלל אותו מקום שהוא רב עם יעקב אבינו. אבל אותו מאן דאמר, שמה אמרנו? שזה גם הזוהר כותב, פרשת וישלח. מי זה רב עם יעקב אבינו? השטן, שרו של עשיו. איפה הוא נגע לו? בכף ירך יעקב. מה זה כף ירך? רש"י כותב בחומש, כף ירך, תראו רש"י, כולית הירך התקוע בקיליבוסת קרוי כף. למה? שכל הבשר של הירכיים עומדים על אותו כף ירך. כף ירך בראשו של דבר זה הברכיים. זה פשט. רש"י, וגם במדרש אחר רש"י כותב את זה גם, שהרגליים, הרי הירך, מה זה? זה הברכיים. אז מה עשה אותו שרו של עשיו? שרו של עשיו בא, נתן לו מכה למי? ליעקב בברכיים. אז מה קרה? הגיד שלמטה ברגל נמשך. לא שהוא נגע לו בגיד, הוא נגע לו בברך, אחרי שהוא נתן לו מכה בברך, נמשך לו הגיד. ולכן עם ישראל עשו להם לאכול את מה? את גיד הנשה עד היום. אבל איפה הוא נגע לו? בירך. עכשיו רבותיי, מה זה ירך? ירך זה פה. אבל אפשר להסביר, זאת גדול ביותר. הזוהר אומר שהשרו של עשיו, במה הוא נגע? הוא נגע בתמחין דאורייתא של לומדי התורה. מה הפירוש? הוא פגע באותם אלו שמחזיקים את התורה. יש בעם ישראל 2 קבוצות. יש אחד שנקרא יששכר, ויש אחד שנקרא זבולון. זבולון מה עושה? יוצא לביזנס, פרקמטיה. זבולון לחוף
אוניות למי משכון, יוצא לסין, יוצא לדונג קונג, יוצא לפה, קונה סחורה, מביא, מוכר, זה הבחינה של זבולון. זה אדם שלא יכול ללמוד כל היום תורה. יש אחד יששכר, יששכר חמור גרם, רובץ כל היום, לומד תורה. מה הסכם ביניהם? זה הולך, עושה ביזנס, מחזיק את התורה, והוא מקבל את השכר של לימוד התורה. ככה הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה בעולם, אחד עובד, אחד לומד, זה מה שצריך להיות. מה עושה אותו שרו של עשיו? הוא יודע שכל הכוח של עם ישראל זה מה? על ידי התורה הקדושה. מה הוא עושה? פוגע ליעקב אבינו בירחיים. מה זה? ירחיים, על פי הגמרא, זה כסף. למה? ואת היקום אשר ברגליהם, אומרים רבותינו בגמרא, זהו ממונו של האדם. שהאדם שאין לו כסף, אין לו ממון, אין לו רגליים. הוא נקרא על פי סיפורי מעשיות ברבי נחמן, חיגר. חיגר. אדם הוא חי, אבל הוא חיגר. למה? כי אין לו רגליים, אין לו ממון. מה עשה שרו של עשיו רבותיי? פגע בכסף. מה פירוש? לא שהוא לקח את הכסף. הכסף נשאר אצל העשירים, אבל הוא מכניס להם בלב שמה? לא יחזיקו את התורה. ולכן הוא פגע להם במה? בירך. אפשר להסביר בעצם, זה מה שאנחנו נסיים פה את השיעור, איך זה קשור לכל העניין של יוסף והפרנסה. הרי ידוע שאברהם אבינו שלח את אליעזר למצוא שידוך למי? ליצחק. מה הוא עשה לו? הוא אמר לו, שים נידך תחת, נו, ירחי. מה זה ירחי? השביע אותו בברית הקודש, שלא ייקח אלא ממה מהבנות שהוא אמר לו. מה אנחנו רואים פה? שירח מה נקרא? ירח נקרא ברית. אותו דבר, יעקב אבינו, יוסף. יעקב קורא ליוסף, מה אומר לו? שים נידך תחת ירחי, ותשבע לי שאתה קובר אותי, לא במצרים, אלא אתה קובר אותי בארץ ישראל, נכון? אומר, תשבע לי, בירך. מה זה בירך, אומר רשי? בירך זה ברית הקודש. מה אנחנו רואים פה? שירך, מה זה נקרא? ברית. ברית הקודש נקראת ירך. אז זה רבותיי, מה שעשה שרו של עשיו. יעקב אבינו זה האבא של כל עם ישראל, האבא של הנשמות שלנו. שרו של עשיו זה הסדרה אחרה. הוא רוצה לבוא, מה לעשות? לקחת את הפרנסה של הבן אדם, שיהיה לו פרנסה קשה, שכל הפרנסה שלו הכל יהיה, שהנשמה שלו יוצאת בפרנסה. מאוד קשה לו. מה הוא עושה? נוגע בכף ירך. מה זה כף ירך? מה רש"י כותב? מה זה ירך? ברית הקודש. היצר הרע, השטן, שרו של עשיו, יודע מאיפה כביכול לוקחים את הפרנסה של עם ישראל, על ידי מה? שפוגמים בירך. מה זה הירך? ברית הקודש. תבואו, תגידו, מה? זה דרש יפה. ראיתי את זה במדרש לקח טוב שהוא אומר. מה זה ירך? ברית מילה. כך אומר המדרש. הברית קודש זה הירך. אז כל הכוח של מה? כל הכוח של שרו של עשיו לבוא לקחת את הפרנסה של היהודים. מאיפה זה רבותיי? מברית הקודש. אבל שיהודי שומר על הברית כמו יוסף הצדיק, ממילא הוא זוכה לאושר מופלג, לעשירות גדולה, וכל אחד מאיתנו מוטל עליו לעשות השתדלות בפרנסה. אדם חייב לעשות כלי לברכה. ברור עולם ככה אמר, זה חוק העולם. כל תורה שאין עמה מלאכה, שפה שגוררת, אבון. כך כתוב בפסוק. יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. וזה היה רבותיי המחלוקת בין יצחק לרבקה. שמעתי את זה מרבי יושיהו שהשם ישלח לו רפואה שלמה. כל רמח עברה ושסג ידיו. ונסיים בזה. יצחק, למי רוצה להביא את הברכות, אומר הצדיק? לעשיו. והיה ועשיו את יצחק, יצייד בפיו. למה? הוא אומר, יעקב לומד תורה. יעקב ישתם יושב אוהלים. עשיו, איש צייד. צעד, מביא פרנסה, מביא אוכל. מה אומר יצחק? הפרנסה צריכה ללכת לעשיו. למה? שיתמוך ביעקב. רבקה, מה אומרת? לא. אני מכירה אותו מהבטן שלי. איך שהייתי הולכת לעבודה זרה, הוא היה משתולל, הוא רוצה ללכת לעבודה זרה. הוא ייקח את הכסף, מה יעשה? ישמור את הכל לעצמו. הוא לא יחזק את יעקב. מה אומרת רבקה ליעקב? שים לעצמך לידיים את בגדי עשיו. מה הפירוש? תעשה השתדלות לפרנסה. למה? אל תחשוב שאלו כביכול שיש להם עושר גדול יתמכו בך. תעשה השתדלות גם אתה שגורו עולם, ייתן לך את הפרנסה. וזה רבותיי מה שהתורה הקדושה אומרת. כל בן אדם מאיתנו מוטל עליו לעשות את ההשתדלות, לעשות את הפרנסה. לפני שנגיד קדיש, כל מי שירצה בעזרת השם, אנחנו רוצים לעשות פרויקט מאוד חשוב, שהפרויקט הזה נקרא ספר באנגלית. הספר הזה באנגלית גם מי שרואה בשידור חי. הספר הוצאנו ברוך השם בספרדית, כמה הוצאנו אומר הצדיק? 2,000?
2000 ספרים בספרדית, נכון? הוצאנו ברוך השם 2000 ספרים בספרדית. כמה הודעות שלחו לי ממקסיקו, מארגנטינה לא שלחנו, אבל ממקסיקו, מאיפה אנחנו שלחנו? בספרד? מקסיקו, פנמה, לוס אנג'לס שלחנו, בהרבה מקומות אנשים אמרו לנו ככה, משה זרין שלח לי הודעה קולית, הוא אמר לי, בן אדם אמר לו, איפה הספר הזה היה לפני 20 שנה? אם הספר הזה היה אצלי בידיים בספרדית, שמסביר לי מה זה שמירת הברית, כמה צרות בחיים שלי הייתי חוסך, כמה? וזה ביזנסמן גדול, ממקסיקו, נו חזק וברוך, אבל הוא הגיע כבר לגיל 50 ומשהו, מה החוכמה? החוכמה שאתה צעיר, לא לעשות עצמך מכשולים שבחיים, בהמשך, יעשו לך בלגן. זה החוכמה. מה אנחנו רוצים, רבותיי? הספר הזה בספרדית עכשיו מגיע לפה 1,000 ספרים, בעזרת השם, תוך שבוע. זכות הרבים, כל מי שפה ייקח את הספרים, נילו נשמע דוד הצדיק, בן ורדה, כל אחד ייקח על עצמו לחלק. לא יגיד, אני לא... כל אחד, מצווה בו יתנו בשלוחו. תפוס יהודים, זכה עוד יהודים, איך תדע? תציל אותו, תזכה לתיקון הברית, תזכה לשפע כמו יוסף. זה דבר גדול ביותר. אנחנו רוצים להוציא גם באנגלית. הספר שהוצאנו באנגלית, כי תצא למלחמה, לפני 6 שנים, עשה אותו איזה אברך אחד בניו יורק, וזה היה בחינם. שרים רדפוני, חינם. איפה שיש חינם, ברים 70 שרים של הסיטרה אחרה. זה לא היה טוב. לעומת זאת, הספר בספרדית. עשינו תרגום פרופשיונל, מקצועי. חבל על הזמן, שתבח שם עולה, תראו אותו, אנשים יושבים, קוראים, לומדים. זהו, רוצה לדעת את החיים. מה אנחנו רוצים? גם באנגלית. באנגלית, רבותיי, אנחנו נמצאים בניו יורק. מי יודע כמה אחוז התבודדות יש, מוקי? מוקי, כמה, אתה יודע כמה אחוז התבודדות יש באמריקה? 70% התבודדות. 70%! לפני 70 שנה היה 65% התבודדות. והיה השואה, שמרחם, לא תקום. היום 70%, ויש מישהו אמר לי 85%. אחד מניו ג'רזי, בטינק, אמר לי בשיעור. דוקטור אחד גדול שם. 70% התבודדות. יהודים לומדים בפאבליק סקול. פאבליק סקול זאת אומרת, ישראלים שבאו ונקבעו באמריקה, הם עכשיו גרים באמריקה, אין להם כסף, $1,000 לכל ילד לשים, זה הרבה כסף. איפה שולחים את הילדים שלהם, אומר הצדיק? פאבליק סקול. מה זאת אומרת? עם הגויים. כשעשיתי הרצאה בהוליווד, במיאמי, שאלתי אותם, מה, איפה אתם לומדים? פאבליק סקול. ומי אתם לומדים? גויים. יש גם גויות? בטח. אתם חברים, חברות? כן. אתם נפגשים? כן. אתם גם עושים זה, שטויות? בטח, מה בטח? אמרתי להם, גם שבת תבואו. הרוחם מספר את הרב יהודה בתאי, אני חייב לעשות לכם שיעור. אבל רבותיי, הם מסכנים, הם לא יודעים. הם לא יודעים, הם נולדו מישראלים באמריקה, זהו. הם עכשיו חיים כמו גויים כביכול. הם יהודים מאמינים, הכל, אבל מה קורה להם? הם מתבוללים. איך אנחנו יכולים להציל אותם? שיבואו לבית כנסת פעם בשבוע, לא יודע מה, יבואו לאיזה חג, פסח, חנוכה. יקבלו ספר באנגלית, כי תצא למלחמה. ברגע שהוא קורא את הספר הזה, הוא אומר, וואי, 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 זה הקו האדום שלי. אני לא הולך עם גויה. זה, רבותיי, הדבר הגדול ביותר שאפשר לעשות באמריקה, להציל את היהודים מהתבוללות. אדם ששכב עם גויה, ידוע שלכל איסור של זרע לבטלה ומשכב ביה אסור, יש תיקון. לזרע לבטלה, 84 יום. אשת איש, 325 יום תענית. אישה נידה, 59. לכל תיק, כל עבירה. דבר אחד, אין עליו טעניות. מה זה אומר הרי הקדוש? מי שבא לגויה, לא עשה תשובה, לא תיקן את זה, אין לזה טעניות אפילו. אתה רוצה לעשות פדיון, אתה לא יכול. אתה, מה? מה תעשה? אתה לא יודע, אין לך מספר. 500, 600, אין. אין מספר טעניות. כתוב שהוא חוזר בגיגוש של כלב. מפרשת השבוע, שיוסף, אם היה שוכב עם של פוטיפה, מוכרח היה חוזר בגיגוש של כלב. אז מה התיקון של זה? התיקון של זה אומר הזוהר הקדוש, תשובת המשקל. מה הפירוש? אתה צריך להחזיר אנשים בתשובה ולמנוע מהם שלא ילכו עם גויות. אם ממה שעשית, אחד, יהודי אחד, נפס לך בחכה שלך, הצלת אותו מהגויה, זה עומד לך ביום הדין. זה בא ביום הדין הגדול והנורא, יום המוות של האדם. אומרים, חביבי, תגיד לי, זה קוקוס מגולח או שזה ככה? זה גילחו אותו? גילחו אותו, טוב, פנמני. שמים לך את זה, בום! המשקל, יא חביבי, כל העבירות מקפיצים לך אותם ועשית רעה אחרה. למה? כי החזרת היהודי בתשובה. במידה שאדם מודד, בא, מודדין לו. אומר רשי, כמו שאתה עשית, ככה יעשו לך מהשמיים. אתה החזרת היהודי בתשובה, מגויות, ברור עליהם ימחה לך. יהיה רצון שנזכה כולנו לחזור בתשובה שלמה. לחזור בתשובה לאבא שבשמיים. וניקח
את מה שקרה לנו, המשפחה, החברים, כל מי שאוהב את דוד הצדיק. אמרתי, תראי אותי, תקחי מוסר. ניקח לעצמנו מוסר ונקבל לעצמנו בעזרת השם, עד כמה שאפשר כל אחד מאיתנו לחזור בתשובה שלמה. מי שירצה לעשות תיקון הברית, נדבר על זה אחרי זה. מי שרוצה לקבל לעצמו עכשיו גם לילול נשמת דוד הצדיק, וגם בעזרת השם יתברך שזה יהיה לזיכוי הרבים, 40 יום שמירת הברית, אנחנו בעזרת השם רוצים לעשות קדיש. אחרי הקדיש, שאנשים ישמעו גם בשידור חי, יש לנו פה קדיש לעשות, ואנחנו נעשה השכבה לדוד, ואחרי זה נעשה את הקבלות בעזרת השם. רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שני.